טלפרומפטר הוא כלי עבודה שכל יוצר תוכן צריך. ובסרטון הזה אלמד אתכם איך לבנות טלפרומפטר בעצמכם בתקציב מינימום. שלום צינורות, כאן לירן מעתה צינור, והיום אני משתף אתכם בסרטון שווה במיוחד. בניית טלפרומפטר מקצועי בבית. מכירים את זה. שאתם מנסים לצלם סרטון חדש ולדבר על נושא שאתם הכי בקיאים בו. אבל ברגע שאתם מנסים לדבר למצלמה, אתם לא מצליחים להגיד אפילו משפט אחד רצוף. יודעים מה? גם אחרי שאתם כבר מתניעים ומתחילים לדבר נורמלי, בערך, ואחרי שאתם מסיימים, אתם עוברים על התוכן, מתחילים לערוך, אז אתם מגלים שלא אמרתם מלא דברים שרציתם להגיד. כל מיני מסרים שהיה לכם חשוב להעביר, פשוט שכחתם. אז קודם כל, אל תרגישו רע, זה קורה לכולם וצריך המון מיומנות כדי להרגיש בנוח לדבר מול מצלמה. אבל טלפרומפטר מפשט לכם את העניינים. כל מה שצריך זה לכתוב לעצמכם תסריט שישמע טבעי, קצת להתאמן עליו או לנסות להשתחרר, ולקרוא אותו בצורה טבעית, כאילו אתם מדברים עם חבר. זה לא פשוט, זה לוקח זמן, אבל בסופו של דבר זה עובד. למעשה, את כל מה שאמרתי עד עכשיו, הקראתי מתוך הטלפרומפטר בפעם הראשונה. אז אשמח קודם כל לשמוע מכם בתגובות האם זה היה נראה טבעי או לא, או מה תפס לכם הכי הרבה את העין, נגיד תנועות הידיים. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. אני יודע שיש ברשת המון מדריכים וטיוטוריאלים, בחול בעיקר, שמלמדים איך לבנות טלפרומפטר. העניין הוא שהעיצובים שהם מציעים הם או מכוערים בצורה מחרידה עם כל מיני קרטונים וקלסרים וסיכות משרד וכאלה, או שהם פשוטים מדי, מיועדים לכל מיני שימושים ביתיים, הטלפון, הם לא מתאימים למצלמה מקצועית כמו DSLR או mirrorless, או שהם בנויים מחומרים שבן אדם פשוט כמוני, כמוכם, לרוב לא יכול להשיג, נניח מדפסת תלת ממד. אז בסרטון הזה אראה לכם איך לבנות טלפרומפטר עם חומרים שניתן להשיג מהרחוב, מילולית, מהרחוב. טוב, אז אני יוצא עכשיו לחפש קצת חומרים שנוכל לעבוד איתם. בואו נראה מה נמצא. טוב, אנחנו מתקרבים למתחם של בילו, בימול, לא בילו סנטר הגדול, אלא בימול זה בילו קטן, משם הכל התחיל, ונראה מה אנחנו יכולים למצוא פה. אפה, תראו מה מצאתי. תראו את הדבר הזה, כל כך הרבה דברים אפשר לעשות ממנו. יאללה, בוא נפרק. טוב, זה היה קצת מאכזב. אני חושב שאני אוכל לפרק את כל העסק שם, אבל הצלחתי לפרק רק את החלק העליון. כל שאר החלקים שם היו מחוברים עם דבק ואלוהים יודע מה עוד עושים שם. אז פירקתי מה שיכולתי, אבל החלק הזה יספיק לנו לחלוטין לכל הבילד, אז מדהים. בואו נקפוץ למקס, לחנויות הסטוק למיניהם, נראה מה אנחנו יכולים לקושש שם בכמה שקלים כדי לעזור לנו, ונחזור נתחיל לעבוד. הופה, תראו את זה. מדהים. בואו נראה מה אפשר להוציא מפה. טוב, אז עד עכשיו מצאנו שתי מגירות שאנחנו נשתמש בבסיס שלהם, אולי גם בתושבות, אנחנו נראה. מצאנו בד שחור שאנחנו נשתמש בו לחסות את המצלמה כדי שיהיה חושך. ומצאנו גם ספוג שלדעתי אנחנו נשתמש בו לשים עליו את הטאבלט, שיהיה לו חם ונוח ושלא יזוז לנו לשום מקום. בואו נמשיך. טוב, אז הגענו למקסטוק, עוד רגע נראה מה שהם יכולים להציע לנו. אוקיי, נראה לי מצאנו את העסק. אוקיי. זה הגודל הנכון, 30x25, בפנים זה 20x25, זה אחלה. ניקח איזושהי דוגמה שאני אוהב ונתקדם. טוב, אז הנה אחו דייגים, כמה הוא עולה? 2.5 שקלים. אנחנו נמצאים כאן בנזק של בינתיים, פחות מ-15 שקלים. ספרי, 10 שקלים. זה סט שמתאים לנו, 5 שקלים, מקבלים את כל הסוגים. טוב, אז כן, סליחה. טוב, אז סיימנו במקס, עכשיו נלך ונתחיל להרכיב את הכל. בואו נתחיל.
מה שאנחנו רואים פה זה בעצם את הטלפרומפטר לאחר שהוספנו לו את הבד השחור שמצאנו. אני רואה שזה לא עובד כל כך כמו שחשבתי שזה יעבוד. זה נראה בסדר, זה יכול לעבוד, אבל זה לא מספיק טוב, אז נראה לי שאני אשיג איזשהו בד נמתח, ואיתו אנחנו נשתמש, ואיתו אנחנו ננסה לעשות את החושך על גבי העדשה. אז מה שראינו עד עכשיו זו הגרסה הבסיסית של הטלפרומפטר. לראות שהוא עובד לפני שהוא הכל, לפני צביעה, לפני תוספת של בד שיחסה אותו. עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה. לאחר שהוספנו בד, תפרנו בד שיתאים בדיוק, ככה זה נראה. אז כדבר ראשון מדדתי קודם את המסגרת, אליה אני הולך לחבר בעצם את המצלמה, את המרחק מהמסגרת לעדשה, ואלה בעצם המשולשים שבעצם מסמלים כל צלע של המסגרת והמרחק שלה מהמסגרת בעצם לכיוון מרכז העדשה. אני אוסיף לכם בתיאור קובץ פוטושופ או JPG או סתם מידות, מה שיהיה לכם נוח. לאחר מכן לקחתי אותו לתופרת, אמא שלי, ונתתי לה לתפור בדיוק לפי הדבר הזה. השתמשתי בבד שהוא גם בד שהוא נמתח, והוא גם בד שהוא בעצם אי אפשר לראות דרכו. אוקיי? כך שהוא שחור לגמרי. עלה לי בסביבות ה-30 שקלים למטר, ובסופו של דבר מה שיצא זה הדבר הזה. וזה הטלפרומפטר המלא, הסגור, עם הבד, צבוע. שימו לב, רואים חלק, רואים טוב, לא מטושטש כמו בזכוכית רגילה, כאמור זו זכוכית דו-כיוונית כמו בחדרי החקירה. אוקיי? היא מכסה, היא נתפסת על גבי העדשה. ופה רואים בעצם דרך המצלמה. את המצלמה, כמו שאתם רואים, הושבתי על מאונט של מצלמות רגיל. ממליץ להשקיע בו, הוא לא דבר יקר, כמה עשרות שקלים. וכל המצלמה הושבתי על חצובה. אוקיי? כך שתוכלו להזיז אותה, והיא נראית מעולה גם לצילומים מקצועיים. כמובן, אם לא תעשו טעויות כמו שאני עשיתי, אתם רואים פה סבני דבק וכאלה, אז יהיה לכם חצובה שנראית הרבה יותר טוב. אגב, התוכנה הבאה אני משתמש כדי לקרוא מהטלפרומפטר, קוראים לה אלגנט. פשוט וככה, היא מעולה, וזה הכל. אז חברים, אני מקווה שנהניתם מן הסרטון הזה. אם נהניתם, תעשו לייק, תכתבו משהו בתגובות, תירשמו לערוץ, כדאי. אני לירן, נתראה בקבוצה בפייסבוק, הכישורים בתגובות. יאללה ביי.